לקחת את הילדים זה היה הדבר הכי טבעי בשבילי. הוא מגדל ילדים שיודעים להילחם את המלחמות שלהם, שמעורבים ושאכפת להם ממה שקורה פה. תדעים להיות מנהיגים ככה. אני דון, בן 12. אני לוגה, אני בת 6. אנחנו בבית ההפגנה המשפחתי, יש לנו מתופף, יש לנו מגפוניסטי. וביחד אנחנו יכולים לעשות הפגנות בכל מקום ובכל שעה. מההתחלה אנחנו ביחד, עוד שזה היה בהבימה, אחר כך עברנו לקפלן, אנחנו עושים את זה כל שבוע ושבוע. לפעמים זה כיף, לפעמים זה פחות כיף, אם אנחנו לא מצליחים לקום בבוקר אחרי זה. מבחינה פיזית לפעמים זה קשה, אבל אנחנו חושבים שזה חשוב, אנחנו עושים את זה עם כל הלב. זה די כיף, אני גם רוצה מאוד לעזור לעתיד שלנו להישאר. בהפגנות אני עם התוקים מקדימה, עם החזית הפגודה. אני גם מאוד אוהבת להיות באמצע המעגל, נותן לי עוד נסעה שאני מבינה את הסעדה. כן יכולים להיות הרגעים האלה שבאים השוטרים, הסוסים, זה כן יכול להיות מרתיע, אבל אני פחות מפחד מזה. נוגה שרה שירים, שירי הפגנות כל הזמן בבית, צועקת עלינו במגפון, אם לא נעשה מה שהיא רוצה היא תעשה עלינו הפגנה, נכון? נכון. אני אקח אותם, כל עוד הם הסכימו לבוא איתי. נראה לי שהם כבר עמוק בפנים, אז אין לי מה לדאוג, נכון? כן, לגמרי.